שלום וברוכים הבאים לערוץ טוב, מוזמנים לעקוב אחרינו בכל הרשתות החברתיות וגם בקבוצת הטלגרם החדשה שלנו. ואיתנו נמצאת הבוקר הפעילה החברתית שפי פז. בוקר טוב שפי. בוקר טוב. רק רגע לפני שאנחנו נתחיל עם כל ענייני היום החשובים, פרסומת אחת ואנחנו איתך. המקום המושלם לחגוג בו את תחילת השנה החדשה, מלון קלאב רמון שבמצפה רמון. המלון כשר למהדרין וכולל בית כנסת, סקיות שופר והרצאות. לקבלת קוד קופון בלעדי לצופי ערוץ טוב, לחצו כאן מתחת לנגן. בוקר טוב שפי, כמו שאפשר לראות, הכותרת אמנם היא עדיין לא מסודרת, אבל הכותרת שתכננו שתהיה זה... הכתובת הייתה בבגץ, מה שהיה בשבת עם כל אירועי המסתננים, זה בעצם דבר שהוא, אני חושב, חסר תקדים שלא היה עד היום. למי ששומר שבת ולא זכה, או לשמחתו לא זכה לראות את המאורעות האלה, מה בדיוק היה שם בשבת? בבקשה, אני מניחה שכולם ראו בהמשך, אנחנו פשוט ראינו הכל בלייב. מה שקרה בשבת זה שבסביבות 10-11 בבוקר, התחילה ממש, זאת אומרת, נלך ככה אחורה, כבר מדברים על זה כל השבוע, יש בארץ אריתראים, מתנגדי משטר ותומכי משטר, יותר נכון, הקבוצה הכחולה והקבוצה האדומה, כשזה די נזיל מי הם בצד הזה, מי בצד ההוא, הנה אתם רואים בתמונות, הכחולים האדומים. עכשיו, הנושא של תומכי משטר כמבקשי מקלט הוא בעייתי בפני עצמו, איך הגענו למצב הזה? אנחנו מתריעים על זה כבר שנים, האמת שגם האריתראים עצמם מתריעים על זה כבר שנים. מה זאת אומרת האריתראים עצמם? המתנגדי המשטר, כאילו, בוא נגיד ככה, כל הזמן מדברים על זה ומתריעים לפני המשטרה והמדינה, שיש פה סוכנים של המשטר וכו'. העניין הוא שזה לא ממש, זה די נזיל, כי הרבה מאוד כאלה שהגיעו בתור סתם מהגרי עבודה, חברו פה למתנגדי המשטר ונעשו מתנגדי משטר, והרבה מאלה שנתפסים כתורכי משטר, הם לא ממש, הם פשוט נסחפים על ידי השלטון, אבל לא משנה, עקרונית יש פה שתי קבוצה. עכשיו הקבוצה האחת הלכה לעשות מסיבה, שבת, לרגל יום המהפכה, הקבוצה השנייה באה להפגין נגדם, נקרא להם אדומים והכחולים, זה הכי נוח. הכחולים באו להפגין נגדם, המשטרה הייתה שם, הם כאילו הכחולים, הם חסמו את כל הכניסות לרחוב שבו התקיימה המסיבה, שזה רחוב יד חרוצים. המשטרה הייתה שם, ופה זה התחיל. זאת אומרת, זה התדרדר מהר מאוד בין מאומות בינם לבינם, למאומות נגד המשטרה, וזה העניין. כי מאומות בינם לבינם אנחנו רואים אחת לשנתיים כזה, פעם בשנה, פעם בשנתיים, אנחנו רואים את זה ביום יום, אנחנו רואים דקירות, אנחנו רואים מכות, אנחנו מכירים את זה. ההתנפלות על המשטרה ועל החנויות ועל הרכוש של אנשים אחרים, לשרוף מועדון ולנפץ חנות ראווה של חנויות, זה חדש. אוקיי? זה לא היה. שפי, ולמה זה קורה? זה במסגרת איזשהו מאבק כלל עולמי של הגולים, המאגרים, האריתראים נגד המשטר שלהם, שאני באה עם המאבק שלהם נגד המשטר שלהם, שפשוט יחזרו לאריתריה לנהלו את המאבק שם. הם עושים את זה במדינות שקלטו אותם, וזה לא משנה אם זו מדינה כמו ישראל שלא נותנת להם מעמד, או מדינה כמו שוודיה וקנדה שמחבקות אותם. וכל המדינות האלה היו מאומות אלימות, בינם לבינם, והמשטרה, ברגע שהיא מתערבת, מנסה לחצוץ בין הכוחות, חוטף את הכל. אז כן, אז מה שראינו בשבת, זה פורעים עם דגלי ישראל ביד, זורקים אבנים על השוטרים, אוקיי? ראינו אנשים חובטים אחד בשני עם מקלות עד זוב דם. אני הייתי בבית כי היה לי מסוכן מלא לצאת לחובות, אבל ראיתי מעגל, מסוק רחף לנו מעל הראש כמה שעות, שמענו את היריות, שמענו את היריות של הרימון האלם, שמענו ירי, ראינו המונים מטוסצים ברחובות.
אני חייב לשאול, לשחיל שאלה. מפכ"ל המשטרה אתמול, אחרי האירוע הזה, הוא בעצם אומר, היינו מוכנים לאירוע, אבל לא ציפינו לכזאת התנגדות. האם יכול להיות שהמפכ"ל והמשטרה באופן כללי לא מבינים את האירוע? לא, לא. אני חושבת שזה מדהים, כי יש להם מודיעין, ויש להם קשרים בתוך הקהילה האריתראית, ויש להם אותנו שאנחנו נספר להם מה שהם צריכים. אני אגיד לך גם למה זה קורה. המדיניות של משטרת תל אביב בכל השנים, כמעט, די מההתחלה, הייתה לייצר שקט תעשייתי. כלומר, הם הולכים לקראת המסתננים, הם משתדלים לא לצאת להם יותר מדי, הם מעלימים עין מהפשיעה הקלה, כאילו הפשיעה החמורה זה פשיעה חמורה, אבל מעלימים עין מהיומיום מהפשיעה הקלה, ובאופן די שיטתי נותנים להם להרגיש שהמשטרה בצד שלהם. שזה גם קשור לעניין הזה של מעצרים שלנו, של כל עימות כמעט בין מסתננים ויהודים, נגמר מצרים של היהודים, תמיד הם צודקים, נותנים להם רשיונות לעשות הפגנות, נותנים להם רשיונות לעשות הצהרות, נותנים להם מה שהם רוצים, שזה מה שקרה גם הפעם. תראה, האריתראים מתלוננים, החולים, כן? מתלוננים, שהם הזהירו את המשטרה, המשטרה בכל זאת נתנה אישור לאירוע. המשטרה נתנת להם תמיד אישורים לאירוע, לאלף ולאלף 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 וכל אירוע שלא משנה מהו. היא גם תן להם אישור לעשות מחר תהלוכה ולב השכונה. הם תמיד נותנים להם אישור. אז המשטרה די התרגלה לעבוד איתם ולתת להם. אז כן, גם לא לקחו בחשבון, הם היו צריכים. כי האלימות שלהם מוכרת, האכזריות מוכרת. המומות האלה היו מומות דומות לפני 5 שנים. רק שאז הם לא תקפו שוטרים, אבל פחות מזה זה היה אותו דבר. היו כמה מקרי רצח די מזעזעים. בינם לבינם, המשטרה הייתה אמורה להיות זכות, כן, אתה יודע, אם היו מדברים איתי, הייתי אומרת להם, תתכוננו לרע מכל. זהו. אבל תשמע, אני עכשיו קוראת, רגע, זה נורא חשוב. שתי ידיעות ששלחו לי עכשיו, רגע. אחת זה שחלק מהאריתראים שנעצרו שוחררו, כי המשטרה לא הביאה מספיק ראיות. תקשיב, הם עצרו איזה 40 חבר'ה, הם הביאו אותם בית משפט למחרת, 40 אנשים, לוקח טיפה זמן, עכשיו זה אנשים לא מזוהים, צריך לזהות אותם, צריך לקשר בין התמונות לבין השמות, אנחנו, זה לא, אתה יודע, זה לא אנחנו עם תעודות זהות ועניינים והכל, זה לוקח זמן לארגן את זה, בית משפט במקום להשאיר אותם במעצר עוד יומיים, ולאפשר למשטרה לעבוד, שחררו חלק מהם, שחררו אותם, זאת אומרת, הפורעים האלה שוב נמצאים פה ברחוב, שוב אני צריכה לצאת מהבית והם פה, ומחש הולך לחקור את השוטרים, שירו, כי, אני מילים להסביר את זה. שפי, אני מצטרף לכל מילה שלך בעניין, אבל לא נגענו אולי בנושא הכי חשוב והכי קריטי בכל הסוגיה הזאת, וזה סמכות בלי אחריות, זה בגץ, שפעם אחר פעם... כן. הנה, אני התחלתי מבתי המשפט, תקשיב, אנשים כל זה אנחנו מדברים על בגץ, ובגץ, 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 בגץ חד משמעית מיד לדבר עליו, זה מתחיל מלמטה, או שבעצם הפוך, זה מתחיל מלמעלה, זה יורד למחוזי ולשלום, ולבתי הדין למשמורת, ולבתי הדין לערערים, בכל מקום, בכל מקום. ההליכה הזאת לקראתם, ההכלה, תמיד הם יותר חשובים. אני דיברתי השבוע הרבה על בג"ץ. אני יכולה למנות את כל החוקים שהם ביטלו. אתמול אריאל סגל עשה את זה מצוין בדוח. אבל זה לא רק בגץ, זה בתי הדין למשמורת שמשחררים אותם, למרות שיש חוק ויש נוהל שאומר שאם הם מסוכנים לציבור, גם אחרי שהם ריצו את עונשם על משפט, על זה, הדבר כזה או אחר, בין אם זה פדופיליה או רצח או אונס, למדינה יש סמכות להשאיר אותם משמורת, ובתי המשפט משחררים אותם. ובתי הדין לעררים שמאפשרים לאנשים, שפה אנחנו לא מדברים על המסתננים האלה, על אלה שניתן לגרש,
שמאפשרים להם 10 שנים, 15 שנה להגיש עירורים ועירורים ועירורים, מתי הם לא נשארים בארץ. ואנחנו מדברים כמובן על, על מה שאמרתי עכשיו, על שופט שהוא מספיק מטומטם, אני אומרת את זה בגלל, כדי לא להבין את הסיטואציה, כדי לא להבין שדובר פה בפוגרום, ושבפוגרום של אנשים שקשה מאוד לאתר ולזהות אותם, נותנים למשטרה טיפה זמן. בסדר, המשטרה לא יודעת לעבוד, זה סיפור אחר. שפי. אבל פה לפחות המשטרה, נו להם קצת זמן לעבוד, משחררים אותם. אני לא יודעת, מערכת המשפט דפוקה עד העצם, אוקיי? והיא פועלת נגד אזרחי המדינה. אני בעוד שבועיים צריכה לחזור לבית משפט, על עוד אחד ממשפטי הגרפיטי. כן, אני הופתעתי מזה, הופתעתי במהלך השבת שבפרעות של האריתראים והסודנים לא האשימו אותך באיזשהו סיבה כלשהי, אבל... האריתראים לא היו סודנים מעורבים, אבל סודנים היו עסוקים בסחר בסמים כרגיל. כן, גם אני הופתעתי. ואנחנו מודים לך שהיית איתנו, תודה רבה לך. תודה, ותמשיכו בעבודה הטובה. בעזרת השם. ותודה רבה לכם שהייתם איתנו, מוזמנים להמשיך ולעקוב אחרינו בכל הפלטפורמות האפשריות. תודה רבה ולהתראות. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.